מובא בהגדה, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם ואחד רשע, אחד תם ואחד שלא יודע לשאול. שואל רבנו אריה הקדוש, לכאורה יש פה איזשהו סדר בבנים, הבן החשוב ביותר, המעולה ביותר, החכם, אחר כך תם, אחר כך שלא יודע לשאול, רשע זה בסוף. והנה בהגדה אנחנו רואים שבעל ההגדה סידר לנו אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שלא יודע לשאול. שואל רבנו אריה הקדוש, מדוע בעל ההגדה הסמיך את הרשע לחכם? אומר רבנו אריה הקדוש, ללמד אותנו כלל גדול מאוד. מי שמרגיש שעדיין הוא רחוק מהתיקון, הוא רחוק מתשובה שלמה, בעל ההגדה אמר לנו כבר את העצה, תהיה סמוך לחכם. תתקרב לצדיק של הדור, שהוא נקרא חכם הדור, ועל ידי התקרבות לצדיקים, גם מישהו רחוק מאוד, ועדיין שקוע בדמיונות של העולם הזה, יזכה לתשובה שלמה. כי הכוח של הצדיקים, בפרט הצדיקים האמיתיים, שעוסקים בתיקון הדור, הכוח שלהם כל כך גדול, שעצם ההתקרבות שלנו אליהם, תהפוך אותנו שאנחנו גם נהיה בחינת הבן החכם. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.